אהלן חברים, איך שאדם תופס את עצמו זה מאוד חשוב, זה קשור לדימוי עצמי, להערכה עצמית, אבל כשאדם תופס את עצמו כיותר ממה שהוא באמת, אומרים שהוא תופס מעצמו, או תופס מעצמו יותר מדי. למשל, אחרי שהיא התקבלה להרווארד, היא התחילה לתפוס מעצמה וזה התחיל לעצבן את כולם. טוב, זהו חברים, להתראות.